אז אמר לו, ותוסף ותלת בן ותקרא את שמו שלה, והיה בכזיב בלדתה אותו. היה אפשרות שיהיה שלה, שילה בגימטריה המשיח, גימטריה משה, והיה בכזיב בלדתה אותו, אבל דאבוננו הרב, הלידה הזו הכזיבה, כמו שכתוב בגמרא, שהרבי יהושע בן לוי נפגש עם מלך המשיח, והוא אמר לו, כך כתוב בגמרא, אמר לו בר נפלה, כך כתוב שם, מתי אתה בא? הוא קרא לו בר נפלה, מה פירוש בר נפלה? בן דוד, אומרים בן דוד. אם זוכים, אז זה בן, אם לא זוכים זה בר נפלה, זה כאילו נפל חס ושלום. שנולד לפני הזמן ולא יצא כלום, צריך לחכות עד שעוד הפעם יהיה עיבור ולידה וכו' וכו'. אז אמר לו, מתי אתה בא? תגיד, מתי אתה בא? אז אמר לו, היום אני אבוא. ועבר אותו יום ולא בא, אז הוא התפלא, מה, סתם הוא כיזב בו חלילה? אמר לו, כן, היום אליהו הנביא בא ופירש לו את הסוד. היום, אם בקולו תשמעו, זה תלוי בנו, שום דבר אחר זה לא תלוי. כמה שנכין אנחנו את עצמנו, נקרב יותר, וזה הזמן. עכשיו אנחנו בזמן בין המצרים. כל רודפיה השיגוה בין המצרים. הפשט ידוע, כל הצרות שיראו ובאו על כלל ישראל, זה הזמן. כל הצונים שלנו, בית ראשון, חרב בתשעה באב, בית שני, בתשעה באב, גירוש ספרד, כותב אברבנאל בהקדמה לספר מלכים, שהיה בתשעה באב, שנת מזרי ישראל לקבצנו, שנת רנ"ב, גם כן תשעה באב, זה היום הזה, חרה הזאת. חורבן, כל הקהילות בחוץ לארץ, בזמן מלחמת העולם הראשונה, מתי פרצה המלחמה? תשעה באב, שנת תרעד, רעדה הארץ, התעוררה הארץ, הכל בשנה הזאת, בזמן הזה. כל רודפיה השיגוה בין המצרים. זה הזמן. אבל יש קבלה מגדולי העולם, ככה מובא בשמו של בעל שם טוב, זכותו יגן עלינו, שהוא אמר עוד אופן בדבר הזה. גילה סוד גם כן. להקשיב יותר רבותיי. הוא אמר, כשאדם בא, נגיד משל קודם, כשאדם בא אל המלך, אז הוא לא יכול להיכנס מיד. יש פרוצדורה שלמה. יש ללכת לפקיד ראשון, שולח לפקיד שני, פקיד שני אומר לך לך לשר שלישי, אתה הולך לשר שלישי, אומרים שהוא בחוץ לארץ, אתה בא עוד חודש, אומרים הוא הלך למילואים, אתה עוד חודשיים, וככה מגלגלים אותך משר לשר, מפקיד לפקיד, שבסוף בא, מצאת את השר הנכבד, אז אתה אומר אני רוצה להיכנס למלך, אז הוא אומר בסדר, הכניס אותך, מה אתה נותן איזה בקשיש, מעל השולחן, מתחת השולחן, יש כמה אופנים שהם יכולים לעשות לך קפיצת הדרך, יותר תוכל להיכנס. קיצור, עד אחרי כל הערכות דברים ואחרי המסע ומתן ושקלתה עם כל הפקידים והשרים, יופי, זכה להיכנס למלך. הנה, נכנס לרעיון של המלך. אבל מי יודע כמה זמן יישב שם, ומי יודע איך המצב רוח של המלך שם, יכול להיות שישב שם ויגיד לו המלך, חביבי, היום אני הפסקתי משחק שחמט, אין לי מצב רוח בשבילך, תלך ממני. גמרנו, אחרי כל הערכות דברים יצא כלום, לא ירוויח שום דבר. כל הצורך הזה זה דווקא כשהמלך יושב בתוך הפלטיני שלו, בתוך ארמונו, ובתוך על כיסאו. אבל אם המלך למשל נוסע מעיר לעיר, מדינה למדינה, נוסע בשעת הנסיעה שלו, חונה באיזה מקום, אתה לא צריך את כל הפרוצדורה הגדולה, שרים ופקידים וכו' וכו'. מיד אתה יכול לגשת, אתה אומר, אדוני המלך, שלום עליך, אני אחד מעבדיך, אחד הנתינים בארץ, רוצה לדבר איתך, רוצה לבקש ממך. ואז מקובל על המקום, יושב ומדברים איתו. למה? עכשיו המלך הוא לא נמצא בתוך ביתו, הוא לא יושב על כיסא מלכותו שצריכים את כל הדברים הללו. זה המשל. הנמשל, אותו דבר גם כניקוד שבריחו. כל השנה כולה, כשאדם מתפלל, אז יש מהלכים עד שהתפילה נשמע ומתקבלת. אבל עכשיו, כביכול שכינתה בגלותה. עכשיו כל רודפיה השיגוה בין המצרים. מי שרוצה לרדוף ולהשיג את השם יתברך, עכשיו זה הזמן. כל רודפיה השיגוה, עכשיו תשיג, עכשיו זה הזמן. כל יום ויום אפשר להתקשר ולדבר עם הבורא יותר משאר כל הזמנים. אז לדעת נעשה את זה. יש אחד שרק תשעה באב, שתשעת הימים האלה, על מה יושב בוכה, מקונן, לא יכול לאכול בשר מסכן. מה יאכל היום? דגים, או פיצה, או זה, או ההוא. עד שתולים פתקים גם כן, יש היום מעדנים, זאת אומרת. ייתנו לך כל מעדני עולם, רק תשכח מתשעה באב. יש ככה גם כן, היום, אבל זה דעתו של אדם. במקום שישב עם קונו וישב עם בכה, כמו שרבנו ארי אמר, שבימים הללו צריך אדם בחצות היום גם כן, לשבת ולקונן על חורבן בית מקדשנו, ועל ההפסד העצום שהפסדנו עד היום הזה. אז זה צריך לשבת ולבכות, ומה הוא שקוע בשלו, ומה יהיה ואיך יהיה. מן דיעיב חיי יעיב מזון, אל תדאג, המנהג עולמו בחסד ובוטה ברחמים, הכל לטובה ולברכה. זה תפתור את עצמך, תדאג לדברים רוחניים יותר,
וזה הזמן לכל רודפי היציבוע בין המצרים. לדעת הדבר הזה רבותיי. על כל פנים, הזמן קצר, רק נגמור בסיפור אחד פה מה שהוא אומר. אז הנה, דאבוננו, היה רבנו הארי ראוי להיות משיחם של ישראל באותו זמן, היה קץ האמיתי, אבל קרה מה שקרה ונדחה הלאה והלאה. אחר כך אמר לו, צא מהר, כך אמר לו, אני מדבר את המעשה בזה לסיים, צא מהר שאתה כהן, ככה רבנו הארי אמר לו, דקדוק ההלכה עד הרגע האחרון, תצא, אני עכשיו עומד לפני הפטירה, תצא מהר, אתה כהן עשוי להיות בבית, יש כמעט מת, כמעט אוהב, ולא נשאר לפטירתו כלום, אין זמן, ובצאת רבנו יוסף הכהן, תלמידו יצא מהחדר, יצאה נפשו בנשיקה של רבנו הארי. ופה מסיים הרב בסיפור פלא פלאות. סיפר רבי חיים ויטל, זה תלמידו מובהק של רבנו הארי כידוע, כי אחרי פטירתו של רבנו הארי ז"ל, באו החברים לעשות לו טבילה. לקחו את גופתו הטהורה של רבנו הארי במקווה שם ורצו להטביל אותו, והורידוהו לבית הטבילה. ועמד בתוך המים, ואמרו לו, ימחול האדון, כלומר ימחל רבנו ונעשה לו טבילה. אנחנו רוצים להטביל אותך, ימחל לנו רבנו, ככה אמרו לרבנו הארי. באותה שעה הרכין ראשו ועשה טבילה מעצמו. כך שמעתי. כך הוא מסיים בסיפור הזה. זהו זה. צדיקים במיתתם קרויים חיים. יהי רצון שזכות רבנו הארי יעמוד לנו, להיוושע ולהיגאל גאולת ישועה ורחמים במהרה.